עכשיו נאמר שלום לפרופסור איתמר גרוטו, המשנה למנכ״ל משרד הבריאות. ערב טוב. ערב טוב. מברך על ההחלטה, אני מניחה? תראי, בסך הכל אני מברך על ההחלטה. זה צעד נדרש כחלק מהצעדים שאנחנו עושים, אבל אנחנו נצטרך גם להשלים אותו בצעדים בתוך הארץ. זאת אומרת, יש לנו כרגע, להערכתנו, שני מקורות עיקריים להתפשטות הקורונה. אחד מחול, שזה הוא כנראה הרבה יותר גבוה כרגע מההתפשטות בתוך הארץ, אבל כשיתהפך הגלגל ויהיה יותר מקרים שמגיעים מהארץ, אז בעצם נצטרך לשנות את התפיסה שלנו, ולכן באמת החלטה גם נקבעה לשבועיים, כדי שנוכל להחליט אחר כך מה לעשות ומה הכיוון האמיתי שצריך ללכת אליו. אז יהיה נכון להבין מבין השורות שאתה לא תמכת בצעד הזה? לא, אני לא אמרתי, אני אומר שצריך, זה הצעד, תראי, לפי המחקרים שאנחנו רואים, יש שני צעדים משלימים שעבדו במקומות שבהם הם עבדו כדי לצמצם את פעילות המחלה. צעד אחד זה באמת הכל נושאים של הגבלת הנסיעות, שאנחנו בעצם עושים. כלפי חוץ, משולב בצעדים פנימה. זאת אומרת, גם בסין ראינו את זה, גם במקומות אחרים, צעדים פלוס, זאת אומרת, גם צעדים... מה עם הצעדים הפנימיים שישראל צריכה לנקוט? הצעדים הפנימיים כבר אנחנו בעצם נקטנו בהם, שזה צמצום ההתקהלויות של מעל 5,000, למנוע אנשים שחזרו מחו"ל להגיע למקומות שמעל 100. מה אתה צופה לגבי מערכת החינוך? אז אלה דברים שאני צריך לדון, כרגע זה לא על הפרק, ואני חושב שההחלטה הזאת יכולה לעכב באמת, ההחלטה לגבי הנסיעות לחו"ל, יכולה לעכב באמת את ההתפשטות, לפחות מהצד הזה, שאנחנו יודעים שהוא כרגע צד שהוא בטוח קיים. זאת אומרת, אם עלה החלטת הבידוד על בריטניה, ארצות הברית ובעצם על כל העולם, יכול להיות שילדינו לא היו חוזרים למערכות החינוך אחרי חופשת חולים? יכול להיות שזה היה, אבל אנחנו בהחלט עדיין, הצעדים של בתי הספר וצעדים אחרים שגם נוקטים במדינות אחרות, הם עדיין צריכים להיות על הפרק. צמצום אולי התקהלויות אפילו למספרים יותר קטנים. רגע, שנייה, אני מבולבלת, כי אמרת עכשיו שכרגע זה לא על הפרק. לא, אני אומר, הם לא על הפרק כרגע, אבל אני אומר, הם בתוך ארסנל הכלים שנמצאים בעצם בידינו, ואני מניח שזה העובדה שכרגע ההחלטה הזאת בהחלט יש סיכוי טוב שהיא דוחה את הצורך. זה לא מאוחר מדי, דרך אגב? כי כבר ההמלצה ניתנה לפני אלו ימים. תראה, בכל מקרה, גם אם היו ביום הראשון עושים את זה, זה לא כלי שאפשר לשלוט אותו. זאת אומרת, אנחנו בוודאי נצטרך, וראש הממשלה דיבר על זה אתמול, על הצורך למצוא חריגים מסוימים כדי להמשיך את הסחורות שיגיעו לכאן, ודברים חיוניים שצריכים להגיע, אם זה רופאים שצריך לנתח פה, אני מביא דוגמאות מערכת הבריאות, אבל בכל מערכת ישנם מצבים חיוניים, אני מניח שנצטרך למצוא את החריגים, ולכן בסופו של יום אי אפשר לסגור הרמטית, זאת אומרת, בכל המגפות, בכל מקום, אף מקום לא יצטרכו לסגור הרמטית, אפשר לעכב. וזה המטרה כרגע, לעכב. תגיד, הבידוד הוא דבר שמוכיח את עצמו מבחינתך. בסופו של דבר, למשל במתקן בתל השומר, עשרות אלפי אנשים, רובם המכריע בכלל לא זקוק לטיפול. אז... אני חושב שהבידוד בסך הכל לא עושה את העבודה, אבל הבידוד כמו שנעשה רובו נעשה בבית. זאת אומרת, גם אני חושב שגם אנחנו בשלב שהחולים, הקלים עוד מעט, גם הם יתחילו לעבור לבידוד בבית. במקום שיתפסו מיטות בבתי חולים שהן נחוצות לנו לאותם החולים הקשים. שהוא בכלל דבר שאין עליו שום פיקוח ושום יכולת לדעת איך הוא מתבצע, נכון? הבידוד הביתי. הבידוד ביתי, אין עליו פיקוח, אבל בסך הכל אנחנו רואים מענות טובה של הציבור לדברים האלה. בוודאי שמי שחולה, אנחנו בכלל היינו רוצים גם שבשפעת אנשים יוכלו חולים להישארו בבית ולא ייצאו, אבל פה אני מניח שהאכיפה תהיה במיוחד גם שיהיה צו בעניין הזה שיחייב את האנשים להישאר בבית. מה ההיגיון בהחלת חובת הבידוד הזאת על אנשים שמגיעים מכל מדינות העולם? יש מדינות שאין בהם אפילו נדבקים בקורונה, זה פוגע בכלכלה, זה פוגע בחופש התנועה של האנשים. מצד שני, יש קורונה בישראל. למה עדיין לאפשר לימודים בבתי הספר? עדיין לאפשר הליכה רגילה למקומות העבודה? זה לא הפוך? כן, תראה, אנחנו, כמו שאנחנו רואים, המצב מאוד דינמי. והדברים צריכים כל הזמן להשתנות, וכל, בעצם, הערכת מצב כזאת שאפשר לעשות היום, אפשר לעשות מחר, והתמונה אולי תהיה שונה. ראינו איך זה באיטליה התפתח משלושה מקרים לאלפי מקרים תוך שבועיים. זאת אומרת, זה משהו מאוד דרמטי. כרגע אנחנו עדיין סבורים שמקור ההדבקה העיקרי הוא באמת אנשים מחול, ולכן כדאי לעצור אותו בלי קשר. אתה היית ממליץ עכשיו להורות על צמצום משמעותי של מערכת החינוך, מקומות עבודה, מקומות ציבוריים? אתה היית מרגע אותו? עדיין, אני חושב שעדיין לא, כי אין לנו מספיק עדיין תמונת מצב על מה שקורה בקהילה. הצעד המרכזי שאנחנו צריכים בנוסף לזה, וזה בדיוק כרגע דנים על זה גם במשרד הבריאות גורמי המקצוע, זה בעצם להרחיב את מעגלי הבדיקות. לבדוק יותר אנשים, לא רק כאלה שחזרו מחול. זאת אומרת, לא רק כאלה שחזרו מחול, זה בהחלט הדגש שאנחנו נלך בשלב הזה, כדי
למפות באמת את מצב לפי התחלואה. לפי איזה פרמטרים? זה בדיוק אחת השאלות, כי אנחנו רוצים פרמטרים מצד אחד שלא יהיו בדיקות מיותרות, שלדעתי אולי תדבר על זה. אחר כך עשו בדרום קוריאה שבדקו כל אחד שזז, כי יש להם יכולות. איפה הבדיקות האלה מתבצעות? ביתית? זה באמת למצוא את המקום, שיש, אם למשל אנחנו מזהים, יכולים לזהות ביישוב מסוים שיש איזה עודף של מקרים ויש לנו כלים לעשות את זה, אז אפשר ללכת לאותו יישוב. יש לנו מרפאות שהן מרפאות סנטינל, זאת אומרת מרפאות שמגיעים אליהם חולי שפעת לבדוק שם. אבל מדוע עד היום ב-20 המרפאות האלה של מרפאות הזקיפים שאפשר לקחת את הדגימות האלה, לא ביצעתם את הבדיקות? ואז היה נתונים גם קונקרטיים כמה חולים יש, וגם היה ניתן לשער כמה באוכלוסייה, כי זה כמו קלפיות מדגם, זה מרפאות מדגמיות. אז אני אסביר, כי המדגם הזה בעצם, המספר החולים הקטן, זאת אומרת, צריך מעל ל-X מסוים. גם אנחנו עושים, הרי מפעילים את זה כל שנה, את אותה מרפאות לזיהוי השפעת. המרפאות האלה מתחילות לזהות את השפעת, כשאנחנו רואים כבר עלייה משמעותית בשפעת. אין לנו כרגע שום אינדיקציות שיש עלייה משמעותית בהיקפים עצומים בקורונה. זה מחבר אותנו. אנחנו יכולים להגיד חד משמעית. אני רוצה, פרופסור גרוטו. יש סימנים ראשונים, אבל אנחנו עדיין לא שם. תישאר רגע, נשמע את הדיווח של קטי דור, ואז מעניין אותי מה יהיה לך לומר עליו, כי קטי, את מספרת לנו על חשש גדול שמתעורר, היות שיותר ויותר אזרחים מגיעים לחדרי מיון עם דלקת ריאות, שהיא אחת התוצאות של קורונה. אכן, זה בדיוק מתחבר לדיון הזה, וזה נתון שנדמה לי הוא דרמטי למשוואה הזאת. אנחנו מגלים שבמרכז לבקרת מחלות מתברר שיש עלייה בשבועיים האחרונים במקרים של דלקת ריאות, ובעיקר בשבוע האחרון. הייתה ירידה, כי יש ירידה מאוד גדולה בשפעת, הייתה ירידה, ומצפים שהמגמה הזאת של ירידה בדלקות ריאה כרגע תמשיך לרדת, אבל באופן מוזר ולא אופייני, יש עלייה בדלקות ריאות, בעיקר במבוגרים שמגיעים לחדרי מיון של בתי חולים, ואי אפשר שלא לחשוד שמדובר אולי בקורונה, צריך לעשות אחד ועוד אחד. אני פניתי היום לראש המרכז לבקרת מחלות, לפרופסור ליטל קינן בוקר, והיא אמרה לי, אני ביקשתי כבר בשבוע שעבר ממשרד הבריאות לערוך בדיקת ניטור, זאת אומרת לאבחון בקהילה, להיות שיותר אנשים יעברו בדיקות לגילוי קורונה, וזה מחבר אותנו באמת למה שפרופסור גרוטו אמר, שהצט"ם, הצוות לטיפול במגפות, בהחלט העלה את העניין הזה שצריך להגביר את מספר הבדיקות, מספר המעבדות, גם בבתי החולים, וגם להעביר את זה אחר כך גם לקופות החולים, אבל יש לעניות דעתי בעיה גם עם צוותים שיכולים לעשות את זה, וגם עם מטושים וערכות לבדיקה. תגובתך. אז אני בהחלט מסכים שאנחנו בשלב הזה, וזה בהחלט מה שאנחנו כרגע עושים את התוכנית ליום-יומיים הקרובים, לצאת להרחיב את הבדיקות. אנחנו גם מחפשים כל מיני שיטות של בדיקות שיותר מתקדמות שהיום מפתחים בעולם ונמצאים בשלבים שונים של כניסה. זאת אומרת, הכוח האדם כבר לא יהיה כל כך, זאת אומרת, יש מכונות בדיקה יותר חדשות. אבל אתה יודע, האנשים האלה מגיעים לחדרי מיון, שם הם פוגשים צוות לא ממוגן, לפעמים חושש לטפל בהם, וגם יש מחסור בערכות בדיקה. אז לא, אני אומר, אין מחסור בערכות בדיקה. אין מחסור בישראל בערכות בדיקה. יש לנו מספיק ערכות בדיקה, יש עכשיו נכנסים גם מכשירים חדשים לשימוש, ייכנסו בכל, אני מניח שבשלב די קצר. מורכבים יותר ואיטיים יותר, אבל מהקיטים. לא, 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 פשוט שהם לא, בעצם מה שאנחנו עושים היום, השיטה היא פחות אוטומטית. ומכניסים עכשיו מכשירים שהם יותר אוטומטיים, ייכנסו בכל בתי החולים. רק היום חתמתי על הזמנה בעצמי של עשרות מיליונים שמזמינים את המכשירים האלה. זה בין היתר הוצאות שלנו בעניין הזה. אז באמת המכשירים האלה מגיעים, ועכשיו ייכנסו, ויהיה לנו אפשרויות הרבה יותר לעשות בדיקות. כך שאני באמת לא, זאת אומרת, אני לא רואה כרגע את כנקודה שיהיה איזשהו חסם. החסם, זאת אומרת, העיקרי, או מה שבעצם אני, כמו שאמרתי, אנחנו צריכים ללכת לעשות ולראות, החסם העיקרי, לא לעשות את זה עד היום, זה שלא היה לנו מספיק סימנים שיש לנו הדבקה בקהילה, ואמרנו נתמקד כרגע, בסוף זה גם איפה שהצוותים הולכים וכולי. אז זה באמת, ככה אנחנו לאט לאט נעלה גם על, או נקווה שלא יותר מדי מהר, על החולים שהם נמצאים בקהילה ולא יהיו מחול. ומה אתה אומר על זה שיש עלייה בדלקות ריאה? זה לא אינדיקציה לזה שייתכן ויש כאן קורונה יותר ממה שאתם חושבים? אנחנו רואים כרגע עלייה בדיזה, זה מהדוח השבועי שיוצא במסגרת המרכז לבקרת מחלות. אז למעשה היום הדוח הזה יצא, אנחנו כמובן ניקח את הנתון הזה, נאבד אותו, אני לא יכול להגיד לך כמה זה באמת, כמה באמת זה אומר על המצב, ואנחנו בהחלט חייבים לחפש יותר. וגם השבתה של מערכת החינוך או סגירה חלקית שלה היא על הפרק, אומר לנו הפרופסור גרוטו. תודה רבה לך.